עדי רוזן, עמוד 274, תרגיל 40, 275, תרגיל 40. גוף A שמסתו 2 קילוגרם, MA שווה ל-2 קילוגרם, קשור בחוט שמסתו ניתנת להזנחה לגוף B שמסתו M. MB שווה ל-3 קילוגרם. גוף A נמשך ימינה על ידי כוח שגודלו F שווה ל-20 ניוטון. שני גופים נמצאים על משטח אופקי חסר חיכוך. במהלך תנועתו אורך החוט אינו משתנה. א', מדוע תאוצת הגופים שוות? טוב, השאלות אחר כך אני ארשום. נתחיל מסרטוט. סרטוט מופיע בספר, אז ככה. יש לי משטח. משטח אופקי חסר חיכוך. על המשטח יש שני גופים. גוף אחד זה גוף B, וגוף שני, אני בכוונה עושה מרחק גדול ביניהם, גוף A. זה גוף B וזה גוף A. הגופים קשורים ביניהם בעזרת חוט. חוט חסר מסה ולא מתארך ולא מתכווץ. וכאן על הגוף A פועל כוח חיצוני F ימינה. איפה? אני מצייר את הכוח ממרכז הגוף. אוקיי, זה כוח F. ממה מתחילים? מתחילים מציון גופים שפועלים על כל אחד מהגופים. על גוף B, אני אכתוב כאן. על גוף B, נתחיל מ-A. אילו גופים פועלים על גוף A? על גוף A פועל איזשהו גוף חיצוני, גוף חיצוני, יד או משהו אחר, והגוף החיצוני הזה מפעיל כוח F. גוף נוסף שפועל עליו זה כדור הארץ. כדור הארץ, והוא מפעיל כוח MAG, לא לשכוח, זה מסות שונות, פועל חוט שהוא מפעיל מתיחות T, וזהו. חוץ מזה אין גופים שפועלים על הגוף A, אז אני מציין כלפי מטה פועל כוח MAG, כפי וקטור, כלפי מעלה פועל כוח נורמל, וימינה, שמאלה, מתיחות בחוט. אוקיי, על גוף B. אילו גופים פועלים על גוף B? על גוף B פועל גם כדור הארץ, לא יודע מה שלי לעת היום, כדור הארץ שהוא מפעיל כוח MBG, פועל גם חוט שהוא מפעיל כוח T, ומשטח, אופס, שכחתי כאן משטח, משטח מפעיל כוח נורמל, וגם נורמל A, וגם פה יש משטח שהוא מפעיל כוח N B. סימני וקטורים. זהו. אז מציין את הכוחות שפועלים על הגוף השני. יש לי כאן T בכיוון של חוט, אותו חוט, אותה מתיחות, לכן המתיחות שמופעלת גם על גוף A, גם על גוף B, זה אותה מתיחות. כלפי מטה זה M, B, G, לכיוון
כלפי מעלה normal NB, ומפני שמשטח חסר חיכוך אז אין שום דבר אחר. עכשיו אני רושם חוק שני של ניוטון לכל אחד מהגופים בצורה וקטורית, או ספירת מלאי, איך שאני קורא לזה. גוף A זה F וקטורי ועוד N וקטורי ועוד T וקטורי ועוד M A G וקטורי, כל זה שווה ל-M A כפול תאוצה. חוק שני של ניוטון לגבי גוף A. לגבי גוף B, מאיפה התחלתי? מ-F, אז T וקטורי ועוד M B G וקטורי ועוד N B וקטורי שווה ל-M B A. זה N A. אחרי שסימנתי כוחות, שלב הבא אני בוחר מערכת צירים. מערכת צירים, כמובן שבהשפעת כוח F המערכת תזוז ימין, אז אני בוחר מערכת ככה. זה כיוון חיובי של ציר X, וכלפי מעלה כיוון חיובי של ציר Y. משלב הזה אני מתחיל לרשום כוחות שפועלים על כל אחד מהגופים בציר X ובציר Y. בדף הבא אני שוב אעתיק את הכוחות בצורה וקטורית. מאיפה התחלתי? גוף A. F, עשיתי מ-F נגד כיוון השעון. אז אני ארשום שוב את המשוואה. וקטורי F ועוד N A ועוד T ועוד M A G שווה ל-M A A לפי חוק שני של ניוטון. סיגמה FX, שקול הכוחות בציר X. כוח F על ציר X הוא מלא, בלי סינוס, בלי קוסינוס, כלום. כוח נורמל על ציר X, רגע, בואו נראה, הנה ככה. כוח F על ציר X זה פשוט F. נורמל על ציר X שווה ל-0 כי הוא מאונח לציר ה-X. מתיחות על ציר X מינוס T, כי זה נגד כיוון חיובי של הציר, ו-MAG על ציר X שווה ל-0 כי זה מאונח. אז מה נשאר לי בציר X? F חיובי, T שלילי, ושקול שלהם שווה ל-MA. אז אני רושם את זה ככה. F, אפשר לכתוב פלוס 0, מינוס T, פלוס 0, כמובן לא חובה לרשום את זה, אמרתי אפשר, שווה ל-M-A-G, כבר בלי וקטורים. סיגמה FY, אין צורך כי אין לנו חיכוך, אבל בכל מקרה אני אכתוב, סיגמה FY זה N-A, מינוס M-A-G, שווה ל-0, כי בציר Y אין תאוצה, גוף לא נע בציר Y. משוואה של הגוף השני, יש לנו ככה, בציר X יש רק כוח T ואין כוחות אחרים, לכן T שקול הכוחות בציר X שווה ל-MA. בציר Y יש ל-NB חיובי ו-MBG שלילי. אז שוב אני ארשום את זה בצורה וקטורית. זה היה T וקטורי ועוד MB G וקטורי שווה ל-M B A וקטורי. סיגמה FX, סיגמה FX יוצא לי T בלבד שווה ל-M B A. סיגמה FY זה N B מינוס M B G שווה ל-0. זהו. מפה מתחיל כל תרגיל של חוק שני של ניוטון. כרגע זה החלק המשותף לכולם. כרגע אני מתחיל לענות על שאלות. מדוע תאוצות הגופים שוות? הרי גופים מחוברים בעזרת חוט שהוא לא נמתח. כלומר, אם אני מתחיל למשוך בכוח F גוף A, נניח שגוף A
מתחיל ממנוחה ועובר מרחק נגיד 1 מטר, אז גם גוף B עובר אותו מרחק בדיוק. ואני יודע שתאוצת הגוף לפי הנוסחה של העתק דלתא X שווה ל-VFST פלוס AT בריבוע חלקי 2. אם מערכת מתחילה ממנוחה, אז זה שווה ל-0, אז אם שני גופים עוברים אותו מרחק באותו זמן, אז אני יכול להגיד שיש להם אותה תאוצה. אז כל הגופים שהם קשורים אחד לשני בחוט מתוח, או קרנות ברכבת, או כל דבר אחר, אם הם עוברים אותו מרחק באותו זמן, אז אפשר להגיד שיש להם אותה תאוצה. זה היה סעיף א'. סעיף ב', על איזה מבין שני הגופים פועל כוח שקול גדול יותר? אני יודע ששני הגופים נעים באותה תאוצה, כלומר אני יכול להגיד ש-AA שווה ל-AB. לפי החוק השני של ניוטון אנחנו יודעים ש-Sigma F או שקול הכוחות שווה ל-MA. אם שני הגופים נעים באותה תאוצה, אז שקול הכוחות גדול יותר פועל על הגוף שמסתו גדולה יותר. תמיד, אם גופים נעים בתאוצה זהה, כוח שקול גדול יותר פועל על גוף שמסתו גדולה יותר. זה כלל. סעיף ג', בסעיף ג' מבקשים בסעיף ג' מבקשים למצוא את תאוצת הגופים ואת המתיחות החוט. איך אני מוצא תאוצת הגופים? חוזר למשוואות שעשיתי בשלב הזה ולוקח את המשוואות בציר X. אעתיק אותם שוב. F מינוס T שווה ל-MAG. מגוף A קיבלנו ש-F כוח חיצוני מינוס T שווה ל-MAG. שווה ל-MAA, ומגוף B בציר X קיבלנו ש-T, שזה אותו T, שווה ל-MBA. מערכת של שתי משוואות. במערכת של שתי משוואות אני סופר כמות נעלמים. F ידוע לנו. T לא ידוע, הוא נעלם. מסה ידועה, תאוצה לא ידועה. T כבר ברשימה, אז אני לא מסמן אותו שוב, מבחינתי הוא ידוע. MB ידועה, ותאוצה גם ברשימה. קיבלתי שתי משוואות, שני נעלמים, לכן ניתן לפתור את זה. הדרך הכי פשוטה לפתרון של המשוואה זה לחבר בין שתי משוואות. תמיד תסתכלו, אם יש לכם במשוואה אחת משהו עם מינוס, במשוואה השנייה משהו עם פלוס, אז החיבור פשוט יבטל את שני הערכים האלה. לכן, מה אנחנו מקבלים אם מחברים את שתי המשוואות האלה? מקבלים ככה, ש-F שווה MAA פלוס MBA, או F שווה, אם אני מוציא A כגורם משותף, MA פלוס MB, כל זה כפול A. מפה תאוצה שווה ל-F חלקי M. A פלוס MB. מפה הצבה וחישוב סעיף ג'. אני רוצה להראות איך אפשר לפתור סעיף ג' בראייה מערכתית. זה משהו יותר מעניין. אז פתרון של שאלה כזאת, חישוב תאוצה של מערכת גופים בראייה מערכתית. שוב אני אצייר את זה. נגיד זה גוף אחד, זה גוף שני. אני מתחיל מכוחות חיצוניים שפועלים על המערכת, מסתכל על שני גופים כמערכת. הכוח החיצוני היחיד שפועל כאן זה כוח F, והוא גורם לתנועה של מערכת כולה. אז אני יכול לכתוב דבר כזה, שכוח F, שקול הכוחות חיצוניים שפועל לגוף, שווה למסת המערכת,
MA פלוס MB, כל זה כפול תאוצה. מפה מבודדים תאוצה, היא שווה ל-F חלקי MA פלוס MB. שיטה מאוד פשוטה ומאוד קלה, אנחנו נראה איך אפשר להשתמש בה גם בהמשך, אבל החיסרון שלה שבעזרתה אי אפשר למצוא כוחות פנימיים. ובאותו סעיף מבקשים מאיתנו כוחות פנימיים, כלומר כוחות מתיחות, כוחות אינטראקציה בין הגופים. אז אין לי כאן ברירה, אני חייב לפנות לשאלות, למשוואות הקודמות. אז ממשוואה הזאת, למשל, אני יודע ש-T, אני יודע ש-T הוא שווה ל-MB כפול A. מצאנו את A, אז ברגע שיש לי A, במקום A אני יכול להציב את הביטוי ולקבל ככה, שכוח T הוא שווה MB, ובמקום A אני מציב את הביטוי F חלקי MA פלוס MB. מפה אפשר להציב ולקבל את התוצאות. סעיף ד', סרטט את החוט ואת הכוחות הפועלים עליו בקצוותיו, התייחס לכיווני הכוחות והגדלים שלהם. בעצם כבר סרטטתי את זה, אותו חוט, אותה מתיחות, לכן הכוחות T ו-T הם כוחות פעולה ותגובה. הכוחות פעולה ותגובה לפי חוק שלישי של ניוטון, אני יודע שהם שווים בגודל ומנוגדים בכיוון. עד כאן שאלה 40, אדי רוזן, מכניקה א', שאלה 40, עמוד 275.